עזבת ככה, בלי לומר מילה. עזבת ככה בלי שום נחמה על המעשה שעשית. אי אפשר לכפר. המעשה שעשית בליבי דוקר ודוקר. ב1 לנובמבר, תאיר כותבת ביומן שלה על אכזבה מי"א, שהיא הייתה מאוד מאוהבת בו, והיא אומרת, אי אפשר לכפר על המעשה שעשית. באיזה מעשה מדובר? אז כנראה מדובר בזה שי"א העדיף את חברה שלה עליה, כי היא כותבת שם גם שהעדפת מישהי אחרת. אבל למרות שב1 לנובמבר היא אומרת אי אפשר לכפר, אנחנו רואים משיחת ICQ שבוע אחרי זה, ב8 לנובמבר, שזה ממש חודש לפני הרצח, שהיא מדברת עם י"א ב-ICQ ומבקשת ממנו רשות לספר לחברה הטובה שלה על הקשר ביניהם. אבל הבקשה הזאת כנראה לא תמימה, כנראה שהיא חושדת שהוא מתחיל להתנהג אליה בקרירות, כי הוא כבר יוצא עם החברה שלה, והיא מבקשת ממנו רשות לספר לחברה שלה שהם יוצאים. כל זה נראה בהמשך. כחודש לפני רצח תאיר, בנובמבר 2006, תאיר ניהלה מערכות יחסים עם מספר ידידים בו זמנית, כאשר הקשרים האלו נשמרים בסוד. 2 מהידידים של תאיר היו האהובים של החברות הכי טובות שלה, סמך ולמד. והיחסים בנובמבר בין תאיר לסמך ולמד היו מתוחים מאוד על רקע התסבוכת הרומנטית הזאת. עד כדי כך שאחד מהידידים האלה רב מכות עם תאיר. לפי העדויות של סמך ולמד, החברות הכי טובות של תאיר, הן היו בשירותים בדיוק כאשר הרוצח היה עם תאיר סגור בתא. והסרטון הזה משתדל להציג את התסבוכת הרומנטית שהייתה בחודש האחרון לחייה של תאיר בינה לבין החברות סמך ולמד וכל הידידים שהיו לתאיר. למחרת הרצח של תאיר, אחת החברות הטובות של תאיר, שנקרא לה סמך, מוסרת עדות שמוספרה ת391, והנה תביטו בשורה 2. ביום רביעי, בתאריך 29/11/2006, בשעות אחר הצהריים, תאיר אמרה ששלחו לה הודעות סמס, והיה כתוב שם שמי ששלח איום להרוג אותה ושהוא מאוהב בה, אני מתקנת שהוא רוצה אותה. עד כאן. מה רואים? שלפי העדות הזאת של סמך, שבוע לפני הרצח, תאיר מקבלת סמס, או שתתני לי סקס, או שאני הורג אותך. בהמשך של אותה עדות, בשורה 21, אני קורא, לפי מה שאת יודעת, האם תאיר סיפרה לך איך הוא השיג את מספר הטלפון הסלולרי שלה? תשובה, לא, היא חשבה שזה ממישהו מחצור בשם יריב מכיתה ח'. עד כאן. כלומר, סמך שמעה מתאיר שהיא חושדת שיריב מחצור מכיתה ח' הוא זה שמסר למאיים את הטלפון שלה. למרבה התדהמה, יריב מחצור לא נחקר ולא מסר שום עדות, למרות שהמשטרה שומעת למחרת הרצח שהוא זה שנתן למאיים על תאיר ברצח אם לא תשכב איתו את הטלפון, זאת אומרת שהוא מכיר את המאיים. אבל המשטרה לא חשבה שצריך ללכת ולחקור את יריב מחצור. מהעדות של עדת הגנה 23 נחשף במשפט שתאיר וחברתה הטובה סמך, שניהם היו בקשרים עם י"א. י"א זה נער מכיתה ט' שתאיר הייתה מאוהבת בו וכתבה לו שירים, ומהשירים רואים שהיא הייתה מאוד מאוכזבת והוא שבר את ליבה. לתאיר היה מחברת שירים שהיא כתבה שירי אהבה לנער מסוים שמאוד אכזב אותה ושבר את ליבה. מסתבר שבחודש נובמבר הם נפרדו.
במחברת שירים לא רשום את השם של אותו נער, אבל עורך דין שפיגל שמע מהמחנכת של תאיר שהיא ערכה ברור אצל החברות מי זה הנער הזה, שתאיר הייתה כל כך מאוהבת בו והוא שבר את ליבה, והסתבר שהשם שלו זה י"א. י"א זה אותו הנער שלשעבר היה חבר של סמך, החברה הטובה של תאיר. המחנכת של תאיר גם סיפרה שהיא שמעה עדויות שתאיר וי"א רבו באותו בוקר של הרצח, באחד השבילים בבית ספר שמעו אותם צועקים. במהלך המשפט חשפה מורה אורנה סער שמורה אחרת בשם טינה התקשרה אליה בזמן שכולם חיפשו את תאיר, ושאלה אותה אם יש לה את הטלפון של י"א, כי היא שמעה שהוא אמור להיפגש עם תאיר. אבל למרבה הפלא לא חקרו את י"א האם הוא היה אמור להיפגש עם תאיר. לא חקרו את טינה מאיפה היא שמעה שי"א היה אמור להיפגש עם תאיר ביום הרצח. ב1 לנובמבר תאיר רושמת במחברת השירים שלה, הרי העדפת אותה ולא אותי. על המעשה שעשית אי אפשר לכפר. המעשה שעשית בליבי דוקר ודוקר. הנה תראו במחברת שירים שלה היא רושמת, שיחקת בי, הלכת עם אחרת. הכאב עוד יעזוב ותחשוב אחרת. אז למרות שהיא רשמה את זה ב1 לנובמבר, שהיא מאוד מאוכזבת ממנו ואי אפשר לכפר, מסתבר שהיא כן המשיכה להיות איתו בקשר. אנחנו רואים ב-ICQ שלה מה8 לנובמבר שהיא מתכתבת עם י"א. אומרת לו, איזה זבל אמרת שאתה בא, י"א. לא בטוח שאני בא, מאמי. אני לא יודע מה עם ש"א. תאיר, זה כבר לא משנה, מאמי. זה חסר טעם. למה תבוא כבר 7:30? י"א, נו, אני רואה אותך מחר בבית ספר, כפרה. תאיר, זה לא קשור. בבית ספר אתה עם חברים שלך. אתה רואה אותי כאילו. אתה לא מכיר אותי. אומר לי שלום והולך. בהמשך, תאיר מבקשת רשות לספר לחברה טובה שלה על הקשר ביניהם. אני יכולה לספר לחברה בבקשה באמת, כי זאת חברה טוב שלי, כאילו הכי טובה, ואני לא יכולה להסתיר ממנה דברים. כאילו אין לי בעיה שתספר לחבר הכי טוב שלך. י"א שואל אותה, מי זאת? תאיר, סמך. י"א, לא, בחיים אל תספרי לה, בחיים. תאיר, מכיר אותה טוב, לא? י"א, אם את מספרת לה, אל תדברי איתי בחיים שלך. באמת, אל תספרי. תאיר, אבל אני רוצה לספר. כאילו היא מספרת לי הכל, וזה, היא מרגישה שאני מסתירה ממנה משהו, וזה, היא אומרת לי איזה מניאקית. מההתכתבויות האלה אנחנו רואים שסמך, שבעבר הייתה חברה של י"א, והיא גם חברה טובה של תאיר, חשדה שלתאיר יש קשר עם י"א, ותאיר רצתה לגלות לחברה שלה את הקשר הזה, אבל י"א התנגד. יכול להיות שבגלל שהוא יצא עם שניהם בו זמנית, יכול להיות שהוא תכנן לחזור אל סמך. ב8 לנובמבר הייתה לתאיר וי"א שיחה מתוחה על רקע האהבה משותפת של תאיר וסמך לי"א. ואילו יומיים לפני זה, ב6 לנובמבר, הייתה לתאיר ב-ICQ שיחה עם החברה הטובה שלה למד, על רקע האהבה המשותפת של שניהם לטל. המשטרה הסתירה מההגנה את השיחות שהיו ב-ICQ של תאיר, רק חלק קטן נחשף, וגם כן איזשהו סיכום של מה שנמצא. במסמך הזה רשום שנמצאו שיחות ICQ שקשורות למכות שהיו בינה לבין טל, החבר שלה לשעבר. אותו נער, טל,
לא נחקר לגבי המכות שהיה בינו לבין תאיר לפי ה-ICQ. אף אחד לא חשב שצריך לשאול אותו לגבי המכות שאלות. לתאיר, חוץ מסמך, הייתה עוד חברה טובה שקראו לה למד. למד הייתה מאוהבת בטל. וטל היה חבר של תאיר. חבר שמסתבר משיחות ה-ICQ שהיה מכות בינו לבין תאיר. לגבי הסיבה למה היו מכות בין טל לתאיר, ייתכן שנוכל להבין את זה מהתשאול של העדה למד, שהיא החברה של תאיר, במשפט. שואלים אותה, מה הקשר שלך לטל? אהבתי אותו, היא אומרת. עכשיו העורך דין קורא לה שיחת ICQ שהייתה בינה לבין תאיר. תלמדי קצת לבלום את הפה שלך. טוב שאתמול לא הפצת שלטים. את יודעת איך טל הסתכל עליי ואמר לי מה הדלוקה עליו? שואל אותה העורך דין את למד, מי אמר למי את הדברים האלה? עונה למד, תאיר אמרה לי. בקשר למה? אם אני לא טועה, זה היה על סגי. טוב, אז שנבין מה מדובר. תאיר שמרה בסוד שהיא יוצאת עם טל, זה היה סודי, והיא בו זמנית הייתה גם בקשר ידידותי עם סגי. מה עשתה למד? הלכה לטל וסיפרה לו, אתה יודע, תאיר שומרת בסוד שהיא בקשר איתך, כי היא גם בקשר עם סגי. טל מאוד התרגז ושאל את תאיר האם היא דלוקה עליו, והנה רואים שאומרת למד, כן, סיפרתי את זה לטל. טל וסגי היו חברים טובים, אז דיברתי איתו על זה, ואז הוא הלך ושאל אותה. כלומר, מה קרה כאן? למד סכסכה בין תאיר לטל, והם רבו מכות על רקע של קנאה, כי תאיר בזמן שהייתה יוצאת עם טל, הייתה בקשר ידידותי עם סגי, והיא שמרה בסוד את הקשר שלה עם טל, ומה שעשתה למד הלכה וחשפה את זה. עכשיו שימו לב דבר מעניין. למד שהייתה מאוהבת בטל, שתאיר יצאה איתו, וסמך שהייתה מאוהבת בי"א, שתאיר גם יצאה איתו. שניהם החברות הכי טובות של תאיר, סמך ולמד. היו בזמן הרצח עצמו בשירותים. ומניין אנחנו יודעים שהם היו ממש בזמן הרצח בשירותים? כי הם מספרות שהם נכנסו בסביבות 1:30 לשירותים, שזה הזמן שתאיר נכנסה. הנה, תביטו בעדות של למד, שנכנסה עם סמך, שתי החברות הטובות של תאיר. הם נכנסו בסביבות 1:30, שזה כמה דקות אחרי שתאיר נכנסה, והם שמעו קול של בת מהתא השני, אומר תפוס. עכשיו, הקול של הבת הזה שהם שמעו חייב להיות הקול של הרוצחת, כי תאיר נמצאה בתא השני, וזה כמה דקות אחרי שתאיר נכנסה. אני כל הכיוונים שלי היום, וכל מאהביי, וכל המחשבות שלי, וכל הדרך, וכל היום-יום שלי, הוא לכיוון הזה, למצוא מי רצח את תאיר. אני מחויבת כלפי תאיר. עד יום מותי, אני מחויבת, אני מגדלת את תאיר, כל עוד אני לא אמצא את האחראי שרצח את תאיר.